ערב טוב לוד, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע, את כל הבנות הצדיקות שיש כאן. יברך אתכם הקדוש ברוך הוא בזכות הקדושה, התארה והצניעות. יברך אתכם השם בכל הברכות שבתורה כולה, אמן. השיעור כולו הוא לרפואת הילד. יאיר בן? בן מרים. תראו, הכנתי שיעור שהוא יחסית מאוד יהיה קצר. זאת אומרת, כמו השיעורים שלי, 40 דקות, במינימום, לפעמים אני מחמיר שעה. הבנתי שהשיעור הזה הוא לרפואת ילד, הבנתי שהשיעור הזה יהיה גברים ונשים, והרבה הרבה חברות, מכרות של האימא, שעושה את השיעור לרפואת הבן שלה. המטרה של השיעור הזה, וחשוב לי הקדמה, כי מי שיראה את ההמשך בלי את ההתחלה, אז הוא קצת יפספס. למה אני מדבר על זה? ומה המטרה של השיעור באמת? המטרה של השיעור זה למנוע, על פי מעשינו, חולי על המשך ילדינו. אנחנו יודעים הרבה גמרות, אבות אכלו בוסר, כך אומר הנביא, ושיני בנים תקהנה. מעשה אבות, סימן לבנים. אני בשיעור הזה רוצה לתת הקדמה מאוד חשובה לשיעור, בגלל שאני חשוב לי מאוד בשיעורים שלי שאף אחד לא ייפגע ממני. גם אני חוזר בתשובה, גם אני עברתי הרבה בחיים שלי, גם אני ראיתי המון בחיים שלי, גם אני הספקתי לא מעט בחיים שלי, וגם לי יש ילדים, גם לי יש בנים ובנות, וגם אני מאוד דואג להם, אוהב אותם, ומאוד מאוד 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 חרד במובן הטוב של המילה לבריאותם, בריאות גופם ונפשם של הילדים שלי. אז בשיעור הזה אין לי שום כוונה לפגוע באף אדם חס ושלום, אני מדגיש את זה. אני רק רוצה להטיב עם הילד עצמו שהוא לא מרגיש טוב, והוא צריך רפואה, כדי שהשיעור הזה יחזק הרבה אנשים בבית. הרי כתוב, תורה כנגד כולם, ומי שמזכה את הרבים אין חטבה על ידו, ולא יראה צער מימיו, ומובטח לו דברים שזה בשפה שלנו זה חצי אלוקים. זה, על פיו יישק דבר, הוא ידבר השם יענה, הוא, מה שהוא אומר זה כאילו השם אומר. ופה מזמינת הערב עשתה שיעור, ואני רוצה שהשיעור שהיא עשתה ותרמה אותו והכינה אותו, ישתלם לה לדורי דורות. ובזה שאחרים בבית ישבו וימנעו מהילדים שלהם את הצרות בגלל החטאים שלהם, אז אנחנו פה בעזרת השם ננסה גם למגר את הצרה שכבר קיימת אצלנו, וגם שבעזרת השם את הצרות שעתידים לבוא בגלל אבונותינו, חטאינו ופשענו. ובשיעור הזה, כמו שאני שוב חוזר ואומר, אנחנו לא שופטים אף אחד. אנחנו לא שופטים אף אדם, במיוחד לא בשיעור הזה. אנחנו לא עושים חשבונות של הקדוש ברוך הוא, אני לא מנהל חשבונות של השם, אני גם לא רואה חשבון שלו. הקדוש ברוך הוא, הוא עושה חשבונות שמיים, ורק הוא יודע למה קורים מה שקורים הדברים כאן. צדיקים קברו ילדים, צדיקות קברו ילדים, צדיקות קברו בנות, צדיקות וצדיקים היו עקרים ועקרות. לא לנו לשפוט, אבל לנו לדעת שהשיעור הזה הוא לכאלה שייתכן והעונש והפעילות שאנחנו עושים ביום יום, הפעולות הם מה שיגרמו לנו לראות בחיים. כי יכול להיות שיש אדם צדיק בדור הזה, הוא כבר תיקן מה שהיה חסר לו מגלגול קודם, והוא נהנש עכשיו רק על מה שהוא עשה בדור הזה, בגלגול הזה. וייתכן עוד דבר, שאדם חייב מגלגולים קודמים, והוא מושלם בגלגול הזה, אבל הוא משלם על הגלגול הקודם שלו. את זה אני ואתם פה לא יודעים. דבר אחד אנחנו כן יודעים, ופה אני אסיים את הפתיח שלי, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים. אנחנו יודעים מה מותר ומה אסור. בואו, בינינו. אתם בן פורת יוסף, אתם פה דור צעיר, רובם, יש פה את הטיפה יותר מבוגרות, יש פה אימהות לילדות.
בואו, בינינו. כולם יודעים מה אסור ומה מותר. איך אפשר לדעת? פשוט אומרת הגמרא. אם את מה שעשית עכשיו בסתר אני אראה בגלוי, את גאה בזה או לא? זהו. אם מה שעכשיו עשית בסתר ואני מראה לאחרים, אם את מתביישת, את יודעת שזה אסור. אבל אם את שמחה או לא אכפת לך, סימן שאת מבינה שזה מותר. אם עכשיו אני בסוף שהוא מצלם אותך מתפללת, ואני מפיץ את זה לכולם, מה, את מתביישי בזה? לא. ואם חס שלום, שלחת איזה סרטון עכשיו או משהו לא צנוע, וזה יתגלה למישהו, את מתביישי בזה? ודאי שכן. מפה אתה לומד, אומרת הגמרא, שאדם בנפש שלו, בנשמה היהודית, יודע מה אסור ומה מותר. אז אנחנו בשיעור הזה ככה, בעזרת השם, לא שופטים אף אחד. השיעור הזה הוא רק לנצל מהזמן ומהתקופה שלנו. והשיעור הזה הוא לנו, כדי שנלמד למען ניזהר ונשמר, לנו, לבנינו ולדורות שאחרים באים אחרינו. כמו כאן האמא, אני, מי שעוקב אחרי השיעורים שלי יודע, אני נמצא בהרבה הרבה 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 בתי אבל. אולי יש כאלה רבנים שיותר רואים שמחה, אז קל לדבר יותר על שמחה בשיעורים, ושהכל נחמד והכל יפה והעולם מתוק והמדינה נהדרת וארץ נהדרת והכל טוטי פרוטי וכך. אני לא רואה בשיעורים שלי הרבה טוטי פרוטי. אני בשיעורים שלי מכילה ממכם, אני רואה הרבה צער, יגון והנחה של אנשים. אני נמצא בהרבה בתי אבל, לרוב לא עליכם, על הורים קוברים ילדים. ולאחרונה מי שרואה את הלייבים, ובאחרונה ההשכרות, השבעה, ההשכרה של שנה, של 11 חודש, מצולמים, ואני נמצא בהרבה בתים של הורים שעדיין בוכים על איבוד הילדים. לא עליכם, לא מאחל לכם, יש מחלקות שלמות במדינת ישראל, מחלקות שלמות לילדים. תל השומר, לניאדו, אלל יפה, מאיר, ברזילאי, איכילוב, מחלקת ילדים השם דנה, בקומה החמישית. ילדים שכובים על מזרונים. ילדים קטנים, בני שנה, שנתיים, שלא טעמו טעם של חטא. לי זה כואב. יש לי 5 ילדים. אני מסתכל על הקטנה שלי ואני אומר, אם ציפורן תיפגע לה, אני לא יודע איפה אני מוצא את עצמי. השיעור הזה אולי יהיה קצר, אבל הוא שיעור שמאוד חשוב לי דווקא למקום הזה. הנושא הוא לא קל לדבר עליו. ושוב אני אומר, אני לא בא לשפוט אף אחד, אני רק בא למזער את הנזקים. אני בא מתוך האמונה של כולנו, האמונה הפנימית שלנו. לסור מהרע ולעשות יותר טוב. שלא ננזק. ושננצל מהבשורות שיכולים לבוא הרעות עלינו. אז קהל קדוש לוד. כמו שאמרתי, לאחרונה הרבה הורים בוכים. בוכים על ילדים חולים. שחלקם נולדו מבטן אימם לא בריאים, חלקם חלו עם השנים. אני נמצא הרבה עם הורים שעוברים ניתוחים מהילדים, מחלות, בדיקות, בתי חולים, השתלות. ומצד שני אני גם רואה הרבה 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 הורים בוכים על צער מהילדים שגודלים בריאים, שעושים להם נזקים, בעיות, בושות, צרות. אתם רואים לאן הדור הזה גודל, לאן הם גדלים. לבושה אחת גדולה שלא הייתה בכל הזמנים. ואני עדיין רואה ושומע איך הילדים מתנהגים להורים ומצערים אותם. ואני גם מבין את מה שאמר חפץ חיים לפני 100 שנה יותר. שילדים בדור שבא משיח, זה לא מתנה כל כך גדולה. ומצד שני, אני רואה גם הרבה הורים שבוכים, שלא מתעברים, אין ילדים. ואני לא מדבר על הקר והקרה, אני מדבר שעשו בדיקה והכל תקין. אתה שומע
הרופא אומר, אצלך הכל תקין, אצלך הכל תקין, אני לא יודע. עושים הפריות, חוץ גופני, עושים אם פונדקאית וכל מיני ככה שיטות למיניהם. אז אתה רואה שאנשים בוכים מהילדים, בין הם לא בריאים, בין בריאים ולא מחונכים, בין הם לא קיימים או לא באים. אתה רואה כמה צער יש להורים בעקבות הילדים. בוודאי שגם יש הורים מאושרים. יש גם הורים שיש להם ילדים מחונכים. יש הורים שיש להם ילדים בן פורת יוסף בריאים. יש הורים שיש להם נחת מהצאצאים. אבל אנחנו עכשיו מדברים על הדור שלנו, על הסיטואציה הקיימת פה בבית, במקום שאנחנו נמצאים בו, עם האמא שהכינה שיעור לרפואת הבן שלה. איך נמנע מאיתנו, לפחות בגלגול הזה שתלוי בנו, איך נמנע מאיתנו שלגלגול הזה לא יסבלו הילדים שלנו, ולא נסבול אנחנו מהם, אנחנו. כי כמו שאת על בשרך, יודעת ומבינה שזה לא פשוט, וזה לא קל, וכל אחד במצב שלו. אנחנו נעבור את זה בעזרת השם, אבל איך נמנע מאחרים? איך לא נגיע שלאחרים או בבית ילדים חולים? אז אומרים חכמים, שכל הצער שיש לאדם הוא באבון פגם דמיו. כל הצער שיש לאדם הוא נפש, ואין הנפש היא דם. שאדם זה הדבר שהוא כל גוף האדם, לכן הוא נקרא דם מלשון אדם. אדם פלוס אלוקים, א' פלוס דם נמצא, זה נוצר אדם. ואנחנו כולנו כאן עשויים מבשר ודם. וכולנו פה מתאבים לדם. שהאוכל שאדם אוכל הופך לדם. היצר של הנישואים להיות ביחד, בסופו של דבר, הכל זה דם. זה התאווה של בשר ודם, זה להביא המשכיות שזה ילד שהוא נמצא, הוא נוצר מהטיפה סרוכה שהיא בשר ודם. וכל דבר בחיים בסוף זה דם. החולי זה דם. כליות, ריאות, כבד, לב, ורידים, כל מיני מחלות, הכל זה דם. ואומרים חכמנו שכל הצער שיש לאדם זה בגלל אדם. ומה מקור אדם? אומרת הגמרא, הכל תלויים בדמים, שנאמר בדמיה של האישה רמוזים. הכוח הכי אדיר בעולם זה אישה. אין כוח בעולם יותר גדול מאישה. הכוח העולמי של כל העולם זה אישה. כי בלי אישה אין המשכיות בעולם. זאת אומרת, הדבר הכי גדול זה המשכיות? כן. בזכות מי יש המשכיות? זכות האישה. ראית פעם שתי חברים בתל אביב מביאים ילד? לא, זה אולי מאמצים. אולי קונים, אולי מביאים באיזו השאלה, אולי בדרך אמזון. אי אפשר להביא ילודה והמשכיות בלי שיש אישה. ואומרת הגמרא, בדמיה של האישה רמוזים, בשתי דמים נאמר, בדם הנפש ובדם הגוף, שנאמר כפל דמים על האישה. ככתוב בפסוק, ואעבור עלייך, וארך מתבוססת בדמייך. ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שאתה רואה בעולם היום, הכל תלוי באישה. אישה היא המקור של הברכה בעולם. אישה סוחבת עליה את כל העולם. וגם כל מה שאתה רואה בעולם, טוב ורע, זו אישה. אני רואה אותך מתבוססת בדמים שלך, על מה? פעמיים בדמייך. יש אבא רואה את הילד שלו נפל לסמים. הנפש של הילד גמורה, נכון? אבא בוכה, נכון? ויש אבא רואה את הבן שלו פצוע מהקרב. אבא בוכה, נכון?
זאת אומרת, יש סוגי דמים, שתי סוגי דמים, סוג הנפש וסוג הגוף. הנפש זה הכאב הפנימי בתוך הדם, והגוף זה כאב פיזי שהוא גם נוצר בעקבות הדם. ואומרת הגמרא, כל הדמים קשורים למי? לאישה. ומפה למדים למה מברכים הגברים ברוך שלא עשני אישה. יש כאלה פמיניסטיות, אנחנו רוצים להוריד את הפסוק הזה ואת הברכה הזו מהסידור עם האחשימם. למה הם רוצים להוריד? כי היא אומרת שזה ממש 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 לא לעניין, זה עושה אפליה, זה איפה ואיפה. לא, לא, רבותיי, הפסוק הזה שאני מברך כל בוקר רק גורם להבין כמה אני קטן מולך. מה אני מברך? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשה אני אישה. למה? כי אם הייתי צריך לעבור את מה שאישה עוברת הייתי מת במקום. אם גבר היה צריך ללדת בציר ראשון, איזה ציר? הרופא אומר ציר שני, ציר שני, הוא התגדל והתקדש, אמר רבה. אם גבר היה צריך לעבור את מה שעוברת אישה כל חודש, הוא היה מת מעצמו. אם יש משהו שמישהו יכול לעבור בעולם הזה עוצמתי ולסחוב עליו עוצמות גדולות, זו רק אישה. ולכן אומרת הגמרא, למה גבר מברך לעשני אישה? כי גבר לא יכול לעמוד, זה לא גנאי, גבר לא יכול לעמוד בעוצמות ובחשיבות ובאחריות של האישה בעולם. לכן מפה אתה למד שכל העתיד של הילדים, הכל תלוי במי? באישה. כל מה שאתה רואה את הילדים, הכל זה אישה. המעמד של האישה ביהדות הוא הכי גבוה. מאיפה אני יודע? חס ושלום, לא עלינו. יש מישהי עכשיו, לא מזמן ככה, מילוד, הצלנו אותה, הייתה חיה עם גוי. יש לה שלושה, יש לה, לא משנה, יש לה כמה ילדים ממנו. הילדים גויים או יהודים? יהודים. למה יהודים? אמא יהודיה. ואם האבא היה יהודי והאישה היא פטמה? לא יהודי. למה? כי האמא. אז מי קובע את היהדות? האמא. האמא. אז מי יותר גבוה ביהדות? מי יש לה את העוצמה? האישה. הכל האישה. עד לפה הבנתם את החלק הטוב שלכם? מה? לא, אמרת, אני לא שומע חלק כתוב. עכשיו נעבור לחלק האומנותי. רבותיי, בואו נעבור הלאה. קודם כל, הבנתם את המעמד שלכם ביהדות, אתם נאמבר וואן, אתם הכל בכל, מכל השתבח שמו. בסדר? עכשיו נעבור לחלק, שהרי ידוע, ככל שאדם יותר גבוה, ככה יותר צריך להיזהר, נכון? מי צריך יותר להיזהר? אדם שנמצא בקומה הראשונה, או על המטוס? אם אני נופל מהמטוס, מה יקרה לי? טוסטר אובן, נכון? ואם נפלתי מקומה ראשונה, נקעתי יד, נכון? אתם במעמד של מטוס, סבבה? אתם יכולים להגיע רחוק, אבל אם אתם נפלתם, שמי רבה. רבותיי, אומר הארי הקדוש, עד איפה כוחה של האישה? עד עצם זה שחס ושלום הייתה עם בעלה בהתר גמור, זאת אומרת היא טבלה והוא עשה תפילה, וחס וחלילה אומר הארי הקדוש עיררה בזמן המעשה על גבר אחר, ספק אם בתוך הבטן שלה שהתעברה מאותו מעשה, ספק אם זה ילד לא ממזר. שאתה שומע גבר שהיה ועשה והלך וטייל, מגבר, גם אם הוא נשוי, עזוב שזה אבון גדול, אבל מגבר נשוי שהיה, לא משנה מי היה, לא יוצא ממזר. הילד הממזר היחיד שיוצא, זה יוצא מאשת איש שהייתה עם גבר אחר, לא אם הוא נשוי עם אחרת, זה אם היא נשואה עם גבר אחר והתעברה. מהעיבור שיש את איש והייתה עם זר, הילד יוצא ממזר, ממזר. הוא יוצא מום זר. ואומר הארי הקדוש, תראה עד איפה כוחתה, שכוחתה של האישה. שגבר עם חטא, חטא הוא. אבל אישה עם חטא היא, לדורות חטא היא.
שאם אישה חס שלום עברה על האיסור הזה, הבן של העשר דורות אסור בקהל ישראל. אסור להתחתן עם יהודייה כשרה. איזה שיעור אחר. ואומר הרי הקדוש, כמה קדושה האישה אצל השם, שאפילו במחשבה אם זנתה, ספק אם הילד לא ממזר. יעני גבר חכם שלוקח אישה, אם הוא לא לוקח צדיקה, מחר אם נולדים לו 3-4 ילדים, חס שלום, התנהגו כמו ממזרים. למה? אשתו ראתה סרטונים, סרטים, עברה סרטים בעצמה בחיים, חושבת, מערערת, השם ירחם. ואתה רואים את הדור שלנו היום, איזה דור? דור משוגע. דור שאיבד צלם אלוקים, דור שאין לו בושה. ואומרת הגמרא והממשיכה, אם ראיתם דור מלא דמים וצער, סימן שפרוץ בעריות הוא. ושתדען האנשים כי חטאה היא. הכל, כל הכוח ביד אנשים. כל הכוח שיש בעולם, בזכות נשים צדקניות, אנחנו כולנו נגאלנו, בזכותכן נגאל, רק אומרים רבותינו בהלצה שלא נגאל ממכם בעין. ואיך תדע שדור זה עקוב דמים? הוא רואה דורות קודמים, שהיו סבתות הנכדות. איך הם היו חיים? תראו את הסבתא 18 ילדים, לא היה חסר כלום, כולם בריאים, גדלת את כולם, כולם בן פורת עליהם. והיום תראה את הנכדות שהפוך מהסבתות הצדיקות. 2-3 ילדים ומכולם כמעט סובלים. זה נכון אבל, זה נכון לצערי. מה ראיתם פעם הסבתא סטלנית? סבתא חוזרת מהפורום אחרי בקבוק ערק. הייתה בכלוב, לא. ראיתם סבתא, אז אני אראה לך כבר עוד כוסי, לא. אני לא מכיר סבתא שיושבת ואומרת לבן שלה, דוד זה האקס שלי, אין דבר כזה. ראיתם פעם סבתא עושה מריחואן, זה גלגלי, ואמא שלך גלגלי, גלגל, אין דבר כזה. ושם תמצא הבדל, אומר הרב הקדוש, שבזמן שהסבתות היו צדיקות באמת, מעט צרות ראו, וגם הם מגלגולים קודמים. אך אפילו בגלגול זה עם בנקים מקודמים. על מעשיו בגלגול זה, שהמעשים הם בזויים ופרוצים, משלמים על כך הילדים. אומר הקדוש ברוך הוא, אנחנו מה אומרים? זוכר אבונות ומעביר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני זוכר את האבונות שלך. אני זוכר את האבונות שלך. ואני מעביר. מתי אני מעביר? שאתה מעביר את האבונות שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם חושבים שהאייפון X12 פרו מקס אקס פיקס, אתם חושבים שזה משהו טכנולוגי? משם אפשר למחוק. אבל אני את כל מה שעשת פה מהם שלא, אני מצלם הכל. אני לא מוחק. אין אצלי מחיקה. אין אצלי סל מחזור. בתנאי אחד. זוכר אבונות ומעביר! אם אתה מעביר ואתה משתנה ואתה, מה זה מעביר? עובר. כשאתה אומר מעביר, אני מעביר, אני עובר. אם אתה עובר, אני מעביר. ואני אמחוק את האבונות. אבל אם אתה לא תמחוק את האבונות, אני אזכור לך אותם. ולא אעביר לך אותם. ואין שעבר אבונות ולא משלם באחרונות. אין דבר כזה, אדם עשה קנייה, 4 שעות ברמי לוי. הגיע לקופה ויצא עם המצרכים בלי לשלם. אין לך כסף, תחזיר אחורה. אבל כל מה שתיקח, אתה תשלם. אולי לך טיפה הנחה, אתה תשלם. אבל תגיד, הרב, אמרת גלגול קודם, נכון, גלגול קודם לא יודע. גלגול הזה אני יודע. אם חטאתי, אביתי, פשעתי, רוצה לשמור לילדים שלי, אני צריך לדעת דבר אחד. תשובה. אילן, זה בסדר. אומר הרב, וכמה אנשים צריכות זהירות מרובה.
מרובה ביותר. מכל עניין הצניעות והקדושה, למה? כי לא נתחייבה מהתורה לפריאה ורבייה, אינה מחויבת. אישה לא מחויבת להביא ילדים. לאישה אין חובה להביא ילדים. אישה לא חייבת בפריאה ורבייה. אומר הרב, גם להינשא אינה מחויבת. והרי גם בנישואים אינה היא מקדשת. היא לא מקדשת הגבר. זה שהיום ב- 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 בחתונה אישה שמה לגבר טבעת, זה לא להלכה וזה מנהג מסוים שעושים אותו היום כדי להרגיש שאני גם אני, כי אין גם אני. היחיד שמקדש בחופה זה הגבר את האישה. וגם חס שלום למי שעבר גירושים, מי שמגרש את מי שמגרש זה גבר את האישה, לא אישה את הגבר. זאת אומרת אישה מלכתחילה לא מחויבת לא בלהביא ילדים וגם לא בנישואים. ועל זה אומר הרב המקום, אישה שלא מחויבת, אם כבר עשתה לשם שמיים חסידה וצדיקה היא, שמשמשת בעלה בקודש ועושה רצון בעלה. כמו שנאמר בגמרא, מצילתנו מן החטא ומגדלת את בנו לתורה. זה חסידות. אישה שמשמשת בעלה בקודש ומגדלת בנים לתורה, זה דבר גדול, אבל היא לא חייבת. ובגלל, אומר הרב, בגלל שלא חייבת, ועושה כן, זכות ענקית לה. למה? לא חייבת. תחשבו עכשיו, מי יותר מוערך בצבא? חייל שחייל לעשות שירות או מתנדב? למה מתנדב? כי הוא לא חייב. אמת, הוא לא חייב. מי שחייב להיכנס לקרב, או לא חייב להיכנס, ושתיהם נכנסו, מי יותר גדול? החייב או לא חייב? לא חייב. למה? הוא לא חייב, הוא נתן את זה מתנה. אין כמוך כפר עליך, זו התשובה. וכך אומרים רבותינו, וכך גם האישה שלא חייבת בנישואין ולא חייבת בפריאה ורבייה, אם עושה אכן לשם שמיים גדולה, אך אם עושה עם גופה שלא לשם שמיים, כלוקחת ספר תורה ושורפת אותו. אישה חייבת בלימוד תורה? לא. היא לא חייבת? לא חייבת. מי חייב בלימוד תורה? היא חייבת להביא ילדים? כן. לא? אם היא רוצה. אמרנו שלום. היא חייבת להתחתן? לא. אז אם היא עשתה את מה שעשתה עם הגבר, או חטאה, או לא הייתה צנועה, אז מה אני חושב שעשתה? הפוך ממה שהיא קיבלה. זאת אומרת, לקחה ספר תורה, אומר הזוהר הקדוש, ושרפה באש. למה? היא לא הייתה חייבת. שנאמר על חווה, חווה מה עשתה? פיתתה את מי? אדם. אדם עד אז היה בגן עדן. תראו תנא דבי אליהו מתחיל בעמוד ראשון, פרק ראשון, פסוק ראשון, שהקדוש ברוך הוא מגרש את אדם, נותן לו גירושים מגן עדן. על מה? על שנפל עם חטא חווה. ואומר הרב, מה נענש אדם שהתפתה לחווה, שגורש מגן עדן? ומה נענשה החווה, שמה נאמר בעצב, בצער גדול? תלדי בנים. אומר הרב, אם תלד בנים יהיה לצער מהילודה, מהכאב. אומר הרב, אם הביאה את זה בתומתה, אם נולד בריא יהיה לצער ממנו בחיים. אם היא חטאה? אם היא גרמה לאדם לחטוא? אם חווה עשתה טעות ושילמה, מה שילמה חווה? חוץ מצער תלדי בנים, מה היא שילמה? יצא לה בן קנאי, אומרת הגמרא, שרצח את הבן השני שלה. חווה הייתה האישה הראשונה בעולם, והאישה הראשונה בעולם קברה את הבן שלה. שתי בנים היו לה, קין והבל, וקברה את הבן שלה. את הבל. קין רצח את הבל. קין היה קנאי, בא מהדמים, מהסטרא אחרא, מהסמך מם, והוא רצח את הבל. מה יצא שחווה עשתה? קברה את הבן שלה. על מה? על שפיתתה את האדם. מפה אתה למד שאישה שמפתה גבר, מפילה גבר, משחקת בגבר, גורמת לו לאירורים ולכל מיני דברים, היא בסוף מה עושה? משלמת בילדים שלה.
ומפה רמוז לנו שמעשי האמא הם שקובעים, שלא נאמר אבא אדמה, אלא נאמר אמא אדמה. למה כתוב אמא אדמה? למה שהאדמה הכל יוצאים ממנה, הכל בא ממנה. האדמה היא זו שמשפיעה. לא משנה כמה זרעים תשים שם, אם הזרע מקולקל לא יצא משהו מזה. האדמה תישאר? כן. אבל אם תשים שם זרע קודש או זרע שהוא לא מקולקל, מה יצא מזה? עץ, פרח, עשב. מי מוציא אותו? הזרע? לא, האדמה. שים זרע עכשיו פה בחוץ לשולחן, יצא מזה משהו? שימו את זה בכף היד, יצא משהו? לא. איפה הזרע מניב את התוצר? באדמה. מי זו האדמה? אמא אדמה. מי קובעת בעולם? האמא. אומר הרב הקדוש מקום ארנה, מה שעשתה האישה, מה שחשבה האישה, מה שאמרה האישה, הכל מה שעשתה, הקדוש ברוך הוא מצלם לה. והקדוש ברוך הוא משלם לה על פי שכרה. במי? בילדים שלה. הכל תלוי בנשים. הכל תלוי באישה. אתם יודעים כמה ילדות מסכנות בדור הזה עושות שטויות, שטויות, מוכרות את הגוף שלהם בזול, עושות מה שבא להם, אין להם חשבון, אין להם אלוקים. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הרב, אני, הקדוש ברוך הוא מצלם הכל, מצלם הכל, וכשם שביישת עצמך וביישת יהדותך, כך תתביישי את מבנייך, כשם שאת את מילדי את. אנחנו הילדים של השם מביישים אותו בשטויות, בשיחות, בראיות, בשמיעות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני נוהג מידה כנגד מידה, ואיך אני נהג איתכם? שכשם שציירתם אותי אביכם שבשמיים, כך תצטערו אתם מבניכם. אומר הרב, אם תראה ילדים חולים ולא בריאים, לא בנפשם ולא בגופם, תדע לך, אומר הרב, שהכל תלוי במעשה האימא, שמעשה האימא הם אלה שקובעים את תוצאות הילד. מעשה אבות סימן לבנים, מה שעשו ההורים אתה תראה את זה בילדים. ואישה שחוטאת בדמיה עוברת על שלושה עבירות, שבל יעבור יהרג בל יעבור, והם עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. מהי שפיכות דמים? שופכת דמים זה דמי הנידה שלה, שופכת דמים שבזמן הנידה שלה אסורה על בעלה והיא שופכת דם. עריות, גילוי עריות, מה זה עריות? שחס ושלום נוגעת במי שאסור לה. ומה זה הדבר השלישי? עבודה זרה. מה זה עבודה זרה? אומר הרב בצל אנשים שמתלבשת כמו עזרים לה, כמו עזרות להשם, כמו זרה, עבודה זרה, שכל קדושתה של האישה, שנאמר בגמרא מסכת שבת, על שלושה דברים האישה בסוף חס שלום משלמת, שאינה זהירה במה? בנידה, בחלה או בהדלקת הנר? בנידה, חלה שהיא מכוסה, הצניות שלה, ובהדלקת הנר. העבירות של אנשים משפיעות לעתיד על הילדים שלהם. מה שתעשי היום תראי מחר בילדים שלך. אני רואה לפעמים אנשים באים אליי בוכים, אומר איתך, אני, מה אני, איך אני, מה אני אעשה, מה אני, תראה, מה, למה אני זה, ותראה איך אני זה. צדיקה, תראי כמה שנים ציירת הקדוש ברוך הוא, עכשיו את מצטערת, את הבת שלו, ציירת את אבא. תראי איך השם מחזיר לך בצער שהילדים שלך מצערים אותך.
רבי אלעזר אומר, איך תעשה תשובה אישה שמעה את השיעור הזה? והיא אומרת, אני לא רוצה לסבול מהילדים שלי. חלאס, אני סובלת מספיק. אני רוצה מחר ילדים, לא רוצה אותם חולים. ולא ראינו דורות ראשונים חולים במחלות שבאחרונים. מי פעם שמע באיזה גמרא שילד נולד עם איזה... נדירים הסיפורים, במום בלב. ריאות, חור בריאה, חור בזה, מום. כמה מומים יש היום? אתה רואה ילדים יום היוולדם, נולדים עם מומים. אומר רבי אליעזר, ואיך נמנע מהילדים שלנו להיוולד למומים? איך נמנע? אומר רבי אליעזר הקדוש, איך נמנע על ידי תשובה שלמה של האישה בקדושה ובתארה ובצניעותה? שזה כלי לאישה. תהי קדושה, תאורה וצנועה. שאף גבר לא יסתכל עלייך. שאף גבר לא יערר עלייך. שאף גבר חס שלום לא ייגע בך באיסור. שחס שלום אף גבר לא ייהנה ממה שצריך בקודש. חס ושלום. כי העבירות בדמים אלה, ואלה שלושה שיהרג בל יעבור. כמה צריך להישמר. חושבת היום היא תעשה מה שהיא רוצה עד גיל 20, 25, 30, יאללה, זהו. לא, זה לא זהו. אין זהו, אין זהו. אין, חושבת זהו. יאללה, נמחוק, נחליף טלפון, נעשה מחיקות, נעשה זה, נעשה זה צדיקה. אבל יש אחד שסבל מזה שנים והתבייש, באיך שהתלבשת, באיך שדיברת, באיך שהסתכלת, מה שמעת, במי נגעת, מי נגע בך, איך זה בושה, בת ישראל קודש. אומר הקדוש ברוך הוא, חילל, תחילל את שמי. ומפה לומדת הגמרא, רחב לא היו לו ילדים. למה? העבודה שלה הייתה עבודה לא צנועה. אומרת הגמרא, והתגיירה, וחזרה בתשובה, וזכתה להתחתן עם צדיק והביאה נביאים ונביאות. שאם תעשו תשובה שלמה בנות, אתם יכולים להיפטר מכל הצרות לדורות. אמא פה היום שאוהבת את הילדים שלה, שסתכל על הילד שלה הקטן. הילד הזה היום בריא, ברוך השם. אף אחד לא מבטיח שמחר הוא יהיה בריא. יש דבר אחד שיכול להבטיח בריאות לילד. אומר הרב, קדושת האישה, טהרת האישה וצניעות האישה. אלה יבטיחו שהילד הזה יחייך עד 120. הוא ראה רוב רבותינו וגדולי עולם. שאימם הייתה קדושה. כשנאמר עם האדמה, הכל יוצא ממנה. ולמה זכתה בת פרעה שיש לה גן עדן? והשם עשה עם הנס שיאריך את ידם. אומרת הגמרא שירדה מבית פרעה, ראתה שאבא שלה הוא רשע. לאן ירדה? על היאור. מה זה יאור? מים! שאומר אבך, ככה כותב אבך, אומר שהלכה בתיה בת פרעה לטבול, להיטהר מעוונות אביה. ובטבילה שלה כיוונה לשם תשובה והתגיירות, להיות יהודיה. ומה הקדוש ברוך הוא שהלך לה? משה. משה בתיבה. ילד שהיה צריך למות, החיית אותו. וזה יצא משה עם של ישראל. אפילו את גויה. אם הלכת, רות הייתה גויה? יוצא מנה דוד המלך. למה? היא התגיירה ועשתה תשובה לשם שמיים. אפילו גויה. הכי רחוקה היה אני. המעשים במדרש, מדרש רבקות, אפילו מעשים של גויה. מעשים של גויה! וחזרה בתשובה. אבא, אני מתבייש במה שעשיתי. בחיים לא יחזור. מצידי אני כל החיים יהיה לבד. אני לא מחויבת. לא מחויבת. אבל דבר אחד אני בטוחה, שאם יקרה לי משהו עם הילדים, יקרה רק טוב. אישה שרוצה, יכול לקרות הכל, מגלגול קודם. אני לא יודע מה הגלגול קודם. אני יודע גלגול הזה. לפחות בגלגול הזה שאני אהיה רגוע, שתעשה תשובה על התארה, על הצניעות, על הקדושה, על הלשון, על הלבוש. שתעשה תשובה שלמה. תשובה שלמה.
כמה אתה רואה בתי חולים, מלא ילדים, מלא ילדים. מלא ילדים, צרות, צרות, מבית חולים לבית חולים, בית חולים לבית חולים, ניתוח, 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 כל המשתלות וזה. הקדוש ברוך הוא דילך, זה המעשים שעשית שהיית קטנה. זה המעשים שעשית. זה התוצר. מעשים, תוצר. יצא לך תפוח, כי העץ שלך תפוחים. לא יוצא גויאבה בעץ אננס. אין דבר כזה. המעשים, יש להם תוצר. השיעור הזה אולי נמנע מאיתנו, או מהאנשים פה, הצעירות, שעוד אין להם ילדים, או כאלה שיש להם ילדים ורוצים לשמור אותם, להתקדש. להתקדש. לא להפיל גברים בלבוש. לא להפיל גברים בכל התמונות האלה בסטטוסים. לא ללכת בצורה שמגרה את הגבר. למה? בסוף זה ייפול לך בבית, על הילדים שלך. הכוח של האישה הכי גדול בעולם. בכוח של האישה יש להפיל ולהרים. בכוח של האישה יש הכל. הכל, אתם הכוח. אנשים אומרים, אנחנו שוביניסט, שוביניסט. אנחנו מבחים כל בוקר, ברוך שלא עשן אישה. שאין לי את האחריות שיש לך. אין לי את הכוחות האלה שיש לך. אין לי, אני לא אחראי לכל מה שקורה פה, זה את. זה מזל שאני ברוך השם, השם, אני לא אחראי לזה. את אחראית. נכון, זה אפשר לעוף גבוה, לזכות לדברים גבוהים, אבל אפשר גם ליפול נמוך מאוד. והנפילה הכי גדולה זה בילדים. אל תשכחו, אתם בנות של אבא של אבא שבשמיים, אתם בנות. קדשו את עצמכם. תחזרו בתשובה שלמה. תקדשו את עצמכם. תחזרו בתשובה. תצטנעו. למענכם. למען העתיד של הילדים שלכם. למען קדושת הילדים, רפואת הילדים, נפשם של הילדים שלכם. שנפש זה דם. והרפואה היא בדם. בדמייך כפול נאמר. את מי? הרי בדם מתבוססת, את. אישה שהילד נולד, מה יוצא עם הילד? כולו עטוף במה? בדם. ואחר כך הטבור כולו מה? דם. מפה אתה לומד שהאישה, כל הדם של הילד זה שלה. כל הדם של הילד זה שלה. כל מה שעשה הילד תלוי באישה. הכל זה האישה. הכל זה אישה. יש לכם את הכוח הכי חזק בעולם. אתם תקבעו רפואת הנפש והגוף של הילדים שלכם. בקדושה, בצניעות ובתארה שלכם. ושלא תחשבו שאם היום עשיתם ומחר פחות, זהו, זה עבר. לא. זוכר אבונות ומעביר. מתי אני אעביר את האבונות ואני לא אזכור? מתי שתעשתי תשובה שלמה. אבל אם לא תעביר, אני זוכר אבונות. ואני אזכיר לך את זה בילדים שלך. אתם רוצים מחר להביא ילדים למי שאין? תחשבו מה עשינו לקדוש ברוך הוא. תחשבו כמה צריך עכשיו להתקדש, כמה צריך לעשות תשובה, להצטער, להתחרט ולשנות. תסתכלו לקטנים שלכם, למי שיש, לקטנים האלה, שברוך השם בריאים. אין גרנטי לבריאות בחיים. אולי יש ביטוח בריאות. אבל אין ביטוח חיים, למרות שיש ביטוח חיים. אבל אין ביטוח לחיים. אולי יש, מי מת, קבל כסף. איזה הבדל בין דורות קודמים לדורות ראשונים. עכשיו בדור הזה אנחנו הכל תלוי באנשים. הכוח בידיים שלך, בלבוש שלך, בעיניים שלך, בקדושה שלך. על מחשבה יוצא לך ילד כמו ממזר. ספק ממזר. הכל תלוי בכם. רוצים ילדים ממזרים? רוצים ילדים חולים? ילדים לא בריאים? חרדתיים? עבריינים? סוטים? מאמרים?
אוהבי דמים, רוצים ילדים כאלה? תמשיכו. באותו לבוש, באותם מעשים. זה הדור שלנו. זה דור של ילדים מושפעים. כל מיני... מה זה קורונה ליד השפעת שיש לילדים היום? איזה מושפעים. זה שפעת שאי אפשר לא עוברת. זה שפעת שצריך לא להתבודד. צריך לסגור את עצמך כמה חודשים. הכל תלוי באנשים. מי שאכפת לה מעצמה ומהילודה ומההמשכיות שלה, שתקח את השיעור הזה לכל החיים. שהשיעור הזה יהיה רפואה ל... יאיר. יאיר בן מרים. שם ירפא אותו רפואת הנפש והגוף. אמן. שכל הגברים פה, שבעזרת השם תזכו לנשות חיל. אמן. שתהיה לכם אישה צדיקה. אמן. שלא משנה מה תעשה בחיים, תהיה צדיק פחות, צדיק יותר, שתדע שהכל תלוי בה. בסדר צדיק? בסדר? לא תיקח לי איזה מישהי חברת BMW, X4, X5, X6, X700 בסוף תקבל, אה? תקבל X1 רציני. וגם אלה שעברו את כל ה-X'ים האלה יעשו X על ה-X הזה, על כל ה-X'ים ויתחילו כמו אנשים שהתחילו מחדש, שאפילו רחב עשתה X על כל ה-X'ים 40 שנה וקיבלה נביאים ונביאות. ירמיה הנביא יוצא מרחב. למה? עשתה תשובה שלמה. השם יברך אתכם. אני מודה למזמנת הערב, האמא. מודה לכולם, לכל הקהל הקדוש שהיה כאן. שתזכו לכל הברכות והרפואות וישועות שיש בתורה כולה, אמן. מי שרוצה להזמין שיעורים 050-63-222-63. מחר אנחנו בשידור לייב. בשעה 8 או 9, תכף בבוקר כנראה יעלה הקישור של הלייב מחר בתל אביב, וביום חמישי בשעה 8:30 מחולון שידור לייב, שלאחריו יש לנו שידור בכנראה, זה עוד לא סגור, נראה היום איפה זה עומד, ברדיו 2000 עם שיעור קצר ושאלות למאזינים והמאזינות. אז מי שרוצה להזמין שיעורים לשבוע הבא ובכלל לעתיד הקרוב והרחוק, 050-6322-63. אני מודה לכם, אני מודה לקהל בבית שצפה בנו בשלושה ערוצים שהם יוטיוב, פייסבוק והאינסטגרם, ששם לפחות בכל התומה הזאת אפשר למשוך איזה משהו קטן של דברי תורה וקדושה, ולשמוע גם שם במקומות הכי נמוכים דברי אלוקים חיים. אז אני מודה לכם לכולם על ההקשבה, על העשרות האנשים ונשים שישבו כאן, שמעו, ואני מקווה שגם יתחזקו. מקווה שאחרי השיעור הזה נחשוב פעמיים, כי הזמן עובר מהר, הימים חולפים מהר, אבל אתם יודעים שבסוף משלמים על הכל. על הכל משלמים. אם גובה לוקח את הכסף שלו, ומלווה גובה את הכסף שלו, וחנווני את הכסף, ומס הכנסה את הכסף, יש את הגובה הכי גדול בעולם, זה הקדוש ברוך הוא. הוא לא נשאר חייב, וגם לא נשארים חייבים לו בעולם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל ולפיכך רבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.